כוכב הקופים, ככה שהיא די יצאה בזול, תסכימו. עכשיו עוד מילה אחת על לואיסנה לופילטו, מיה קולוצ'י, מהמורדים שעוזבת מחר את הארץ, אבל משאירה אחרי המזכרת. יש ספר בשם קוקולוקו, יש לנו אותו כאן. הספר הזה מלמד את בנות ישראל, וגם הבנים אולי, איך להסתפר ואיך להיראות כמו המורדים. חבורה של ישראלים הביאה רעיון לא רע, בוודאי שיווקי, נסעה לאולפנים שם בבואנוס איירס וצילמה ספר כדי להראות לכם איך לראות מקרוב עצמות של מריצה והבייביליס של קמילה וכל השמות האלה שהמעריצים מכירים היטב. הנה בואו תראו איך זה נראה משם. En demonio me han echado de la tierra. Quiero estar entre tu cuerpo aunque conozca el infierno. זה אולי החלום של הרבה בנות 13. בן חמין מרכיב ילדה על אופנוע כשפליפה צמוד בסירה ליד, אבל ככה זה רק בצילומים. במציאות שני הגברברים הצעירים בכלל מתעלמים מהחברות בנות גילם ומעדיפים לפרטט עם נשים מבוגרות מהם. Sos una pendeja. ¿Cómo vas a ser mi madre? ¿Que me tuviste a los 9 años? 40. ¿Que me tuviste a los 8 años y medio, por ejemplo, para ser mi madre? כל צילום כזה בספר הוא תוצאה של שעות עבודה ארוכות של צוות שלם של מעצבים וצלמים. כדי להתאים את הלוק הארגנטיני לקהל הישראלי, הביאו גם חברה מקהילת העברים בדימונה שתקלה לטעם שלנו. Es un libro de peinados que vino el peluquero de Israel especialmente a hacer un libro. Entonces ustedes aquí enseñan cortes de pelo. Claro. Cómo cortarse el pelo. Cómo peinarnos. ¿Cómo ustedes se peinan? Claro. Este es Felipe. Felipe, bueno, de eso tengo unas cuantas preguntas. Corazón se despertó, será de Dios, será mejor. לפליפה ולואיסנה שמור כמובן הדף המרכזי בספר הזה. לואיסנה מכחישה בכל את הרומן ביניהם. בצילומים היא ופליפה, אתם רואים, מגלים אינטימיות של זוג מאוהב לגמרי. בארגנטינה הם מוותרים על גילוני הכוכבות שיש להם בביקורים בארץ ומתנהגים כמו ילדים טובים בואנוס איירס, אפילו עוזרים לנקות את האולפן. בינתיים יתר המורדים משחקים במים עם הצלם הישראלי מנחם עוז. אלה 69 שקל שהספר הזה עולה, אבל ההורים יצטרכו להתמודד אחר כך עם שעה של סירוק הילדה לפני שהיא הולכת כל בוקר לבית ספר. זה לא פשוט. הספר הזה אגב לא נמכר בחנויות בכלל, גם חלק מהעניין השיווקי רק באמצעות הדואר ובאינטרנט, ומי